ממזרח התפרץ הר הגש. זה ספר מאמרים חדש של הסופר והמשורר מתי שמואלוב, שראה אור בהוצאת עיתון 77. מתי כתב מאמרים על בני הדור השלישי להגירה שפתחו את הפה, הרימו את העט, הרימו את המכחול או את המצלמה, וסיפרו את השתיקות של דור ההורים והסבים בכל תחומי התרבות והאומנות. סיפרו את התרבות המחוקה. וחלק מן המאמרים נכתב בארץ בשנים שמתי פעל כאן כמשורר ועורך וגם בתנועת גריל התרבות, אבל בסופו של דבר הוא אסף את המאמרים לספר כשהוא חי בגרמניה בברלין, כלומר כמי שהפך למהגר בעצמו. בוקר טוב מתי. בוקר אור. ואתה נמצא בביקור מולדת. נכון. אמרת לי שאתה בכלל לא כל כך יכול לחזור לבית, לא שאני כבר יודעת איפה הבית שלך, פה או שם. השמיים סגורים ואתה בעוצר כאן. נקראתי באחד השירים שלי למושג בית שהוא המצאה, אני קורא לזה בית הוא המצאה לילדים. אוקיי. כי ברגע שאתה מחייב להשתמש בזה, במיוחד מול הילדים, אז אתה אומר לו, רגע, לא, שכחתי את המזוודה בבית או את הסיכה, אז תפשיד לי בית, זה אוהב שאני ישן באותו לילה. תראה, זה אולי הדבר הראשון, אם כבר הזכרת את זה, שמלמדים אותנו לצייר כשאנחנו מציירים, אומרים לנו תציירו בית, ואז זה מאוד מעניין לראות איך כל ילד מצייר אחרת את הבית. וזה גם בא לידי ביטוי בכתיבה ובאומנות. אז אתה כאמור פה בסוג של עוצר קורונה, אז אתה נשאר איתנו יותר מאשר תכננת. תספר לי איך זה לכתוב על הגירה. אתה כותב וכותב על הגירה במשך שנים, ובסוף אתה בעצמך מחליט להיות מהגר ולעזוב את הארץ. כן, יש איזשהו שריון שאתה כותב על הגירה של אחרים, כי בעצם באופן לא מודע, או לפעמים יכולה להיות התודעה שאתה בעצם לא הם, כלומר אני כותב על ארז ביטון, או אמיר האס, או בחה סרי, או מירי בן שמחון, אבל אני לא הם, ויום אחד שאני עומד בנקודה הזאת, יש הרבה תובנות שמגיעות, למשל שכתבתי על אמיר האס, שכבר גרתי מחוץ לישראל, אז אני חושב שהמאמר חצה קווים מבחינת השאלה ששאלתי במאמר אחר, אז האם זה שירה עיראקית או שירה עברית? אותה שאלה שאני שואל, שאני כותב עברית מחוץ ישראל, האם זה שירה ישראלית או שירה גרמנית? אז אתה הזכרת את אמיר ההס, וביקשתי ממך שנדבר כאן על כמה מאמרים. אמיר ההס, ילידת בגדד, מגיעה למעברת יוקנעם, והיא בין המשוררים, המשוררת, וחשוב לומר המשוררת, הראשונה שלא היססה מה שנקרא לפרוע את העברית, ללכלך אותה, והכניסה לתוך השירים שלה ערבית עיראקית. אז אני אשמח שתקרא קצת מתוך השיר שאתה כותב עליו את המאמר, ששמו זה לא על שם, זה על אי שם, שבו היא דנה במקום הזה, מה זה המקום, מה זה השם, מה זה הכאן, איפה הבית שלה. והוא כולו מורכב מבתים בערבית עיראקית ובתים בעברית. אוקיי. בוא נתחיל לקרוא קצת, כן, ואני אצור אותך כזה שיר. אני אקריא באמצע, כי הערבית שלי לפעמים יותר טובה ופחות טובה. הערבית שלך טובה באמצע. באמצע השירים. העיראקית שלי אילמת, כמו שכתבת. עשה ריד אך כי בלורתי לנשיא אותה. מה ריד אנצה? מה ריד אנצה? מאמה ובאבא? מה ריד אנצה? כם יחייתי? עלי מה עשתו הם? וערף כן ננרד יחנון אחלה חיית. עכשיו אני רוצה לדבר בשפתי ששחתיה, איני רוצה לשכוח אותה, איני רוצה לשכוח את אמא ואבא, איני רוצה לשכוח אתכם חיי אשר לא חייתי אותם. מה עושה כאן אמירה? ומאיפה האומץ הזה בתוך השירה העברית שעדיין נשלטת בשנים שהיא מתחילה לכתוב בשנות ה-70 על ידי הדור הזה של זך וויזלטיר ורביקוביץ' וולך עם העברית התקנית ואתה יודע, הנקייה? כן, קודם כל, בוא נזכיר שהעברית שנכתבה, כלומר, ערבית שנכתבת בעברית, שאת אמרת ללכלך את העברית, אני... כמשהו טוב. זה המסורת ארוכת זמן שלמשל הרמב״ם ואחרים כתבו ספרים בשיטה הזאת, כלומר, היא לא ממציאה את זה. פשוט חביב הלדה קוראת לזה... את מכניסה את מסורות ואת משלבי ההגירה לתוך העברית, היא לא מנסה ליצור את עצמה כציונית עם שפה אחת, מקום אחד וגיאוגרפיה אחת, אלא היא יוצרת את השפה של המאגר, שהיא,
שהיא מרובת שפות. לכל היהודים לפני מדינת ישראל היו כמה שפות, ולא חייבו אותם לדבר שפה אחת. והיא עושה את זה באופן העיראקי-יהודי-ישראלי. כן, אז אנחנו רק נציין שבאמת היא לא כותבת את זה באותיות ערביות, זה נכתב העיראקית באותיות עבריות, ובין הראשונים, הראשונות שהן מעזות לעשות את זה פה, בתוך השירה העברית, ולכיוון אחר לחלוטין, מאמר שלך על אהרון אלמוג, המשורר שעד היום הוא נמצא בשוליים, ובשעתו הוא קיבל את פרס ברנר, שזה אחד הפרסים החשובים ביותר, ו... הוא כותב שיר שבו הוא צוחק על עצמו, צוחק עלינו, על החברה. אני קצת אקרא ממנו. לו היו אומרים לי שאזכה בפרס, לא הייתי מאמין. לו היו אומרים לי שכבר זכיתי בו, גם כן לא הייתי מאמין. וחיפיתי אני שיאמין לכל דבר. זוהי על כל פנים חוכמה של נתן זך. השואל החייכני הזה שהצליח להתחמק מכל הפרסים שפרסו, לו היה תימני, היה בוודאי נתן זך. ואז הייתי אומר עליו, לא איש כזך ייפול בפח, אך הוא אשכנזי, וכל העניין הזה של מזרח ומערב הוא נועל ביסודו. ובכן, הלכתי לקבל את הפרס בחליפה שלא ראתה אור השמש מזה 20 שנה. 20 שנה התביישה בשבילי בארון. וזה ממשיך. ואז גם הנהג שואל אותו לאן הוא הולך, הוא אומר לו שהוא הולך לקבל פרס, והנהג חושב שהוא מהתעשייה האווירית או משהו כזה. זה שיר נפלא, מרתק. האדם מקבל פרס, והוא אומר, רגע, רגע, מה קרה? מה קרה לאשכנזים שנותנים לי את הפרס? מה הם פעילו פתאום עושים פה את הבלגן הזה? תשאירו את הסדר על כנו, את המזרח ומערב. אז על מי הוא צוחק? זה צחוק, זה צחוק מר כמובן. כן, זה צחוק מאוד מר. בתקופה שלא יכולת לברוח מהשאלה היא מה המוצא שלך. ומתוך זה בסיוג הספרותי שלך, כי זה חדר לתוך הספרות והדרך שבה הסוציולוגיה של הספרות עבדה, והוא היה מודע לזה לגמרי, וזה מבט גם קומי, לא רק בגלל שבאמת הוא רק מביט על עצמו, אלא בעצם יש לו פגישה עם נהג מונית שלוקח אותו לפרס וחושב שזה פרס קפלן, ואז הוא ממציא בשבילו, הוא אומר כן, קיבלתי פרס קפלן בגלל שהוא המצאתי איזה מטוס ללא כנפיים. כלומר, ההמצאה הקומית שלו הולכת וממשיכה לא רק אל מול האליטה, שהוא, אפשר לקרוא לזה לועג לה, אלא גם אל מול הממד הנמוך, שאין לו בכלל בפרספקטיבה את הפרס ברנר, אלא יש לו את הפרס של קפלן, שזה, כלומר, רק את הקטגוריה המעמדית, התרבות שלו היא חסומה, היא לא, כלומר, אולי גם עד היום, אני לא יודעת כמה אנשים היום... תשאלי את הנהג מונית שלוקח אותך לאולפן, מי זכה בפרס ברנר שנה שעברה. אז מה שאתה ציינת קודם זה שהוא מדבר על הזהות שלו, כי היו שנים שהכביעו את הזהות והכביעו את הערבית, וזה גם קושר אותנו למאמר נוסף אולי, ייקח אותנו לתחום המוזיקה. הכביעו את הרדיו שמשדר את השירים של אום כולתום בערבית, כדי שלא ישמעו, הילדים יתביישו. אבל ב-20-30 שנה האחרונות... בדיוק הפוך, אנחנו נכניס לתוך כל השירה, לתוך כל הפזמנות העברית, לתוך המוזיקה, העברית היא מלאה במוזיקה ערבית. גם בלחנים וגם שוב בתוך המילים, נאמר דודו טסה והקווייטים למשל. כבר אלבום שני הוא עשה איתם, ועוד ועוד אנשים. כן, המוזיקה המזרחית זאת היא... זאת הזהות שלנו, אנחנו שמים אותה, כמעט הייתי אומרת, כמו לצור איזה סוג של גטו מחדש, לפעמים יש לי ויכוח עם זה. אני גם שואל את עצמי הרבה פעמים עד כמה הערבית חיה, למשל שאנחנו שומעים את הערבית אצל דודו טסה, מצד אחד היא לגמרי מתכתבת עם כל העולם הערבי ושומעים אותה אנשים מכל העולם, ואני יכול לשים אותה בברלין לגולים עיראקים והם יסמכו איתי. מצד שני זה גם איזשהו רגע נוסטלגי. שמנו אותו פה גם למאזינים ולמאזינות שפה בארץ. אנחנו שומעים קצת את דודו טסה ברקע. כן, תמשיך. כי כמה אנחנו בעצם, כמה הוא מדבר ביום יום, כמה היא מעודכנת, כמה היא רק, כי בעצם הוא עשה ביצועים
לשירים של סבא וסבא של סבא שלו דאות וסמיח אל-קוויטי, האחים קוויטי שנודעו כמלחינים גדולים בעולם הערבי והעיראקי. אבל זה לא עיראקית מודרנית, כלומר הוא לא, זה לא, לא מותקן, זה איזשהו רגע נוסטלגי שחוזר לנו בקונסטרקציה חדשה. אני מאוד אוהב את זה, אני אישית מבקר את זה במחשבה אולי אינטלקטואלית, אבל באופן רגשי מאוד מאוד מתקשר לזה. זה שפת האם שלי גם עיראקית, בדיוק כמו שעברית היא שפת האם שלי. ולכן גם שאמרתי שאני חוזר לביקור מולדת, אז אולי אני יכול להגיד פרספרז על זה שאני שומע את דודו טס ואני חוזר לביקור מולדת בבגדד. יש לך עכשיו את המולטיפליי מולדות, הרבה מולדות יש לך. כן, אני, זה מה שקרה, אני בת זוג שלי גרמניה ויש לי ילדה שנולדה שם, ואני באמת נמצא על חוצה גבולות ומבין גם את מה שקורה מעבר לגבול של הדרכון שלנו. הפכת להיות מין משולש כזה, עם קודקוד אחד בעיראק, קודקוד אחד כאן בישראל וקודקוד בגרמניה. כן, זה נכון, וגרמניה היא גם לא גרמניה, כי אני נמצא בברלין, זה היא מאוד מאוד קוסמופוליטית, ושבה המזרח התיכון למשל, אתה פוגש אנשים שלא יכולת לפגוש בישראל, וגם על זה כתבתי, מה קורה שאתה בעצם חי בכזאת עיר שהיא מזרח תיכון מנטורי כזה. כן, ולאבגה בפליטים. מתיו שמואלוף, יש לך עוד הרבה הרבה דברים יפים בספר החדש ממזרח התפרץ הר הגש, רשימות ומאמרים שלך על תרבות מזרחית, כאמור בין עיראק, המזרח, ישראל וברלין, ותשוב בשלום לבית, היכן שהוא יהיה. תודה רבה. תודה, מתיו, להתראות, ביי ביי. תודה לכם, תודה.